יהיו לרצון אמרי פי. אבא, זה מה זה לא קשור עכשיו, אבל תבין אותי, אחרת זה לא יקרה. אתה ודאי רואה אותי עכשיו באמצע בית המדרש. מאות מתפללים סביבי, לבושי קיטל צחור, עטופי טליתות עד למעלה ראש. נכון, 18 ראשון של תפילת ערבית בליל ראש השנה עכשיו. כולם עדיין מנגנים את המילים, דממה מסביב. דממה מתוקה שזמזום עדין נשזר בתוכה. כי תעביר ממשלת זדון. תן פחדך על כל מעשיך. אבל תקשיב לי גם רגע. אני כבר סיימתי את ה-18. נותרו לי דקה או שתיים עד שהחזן יתחיל קדיש. ודווקא עכשיו יש לי משהו חשוב לומר לך. אסור להזכיר את העוונות בראש השנה, אז הנה, אני לא מזכיר. אבל למה יש לי הרגשה שמתוך 300 המתפללים כאן, לי יש את הפקלה הכי כבד? אני מביט ימינה, ליבוביץ', התחתן לפני 2 ילד אחד, חיים יפים. קיבל דירה מהשוור, יושב ולומד 3 סדרים ביום. מביט שמאלה, קרישבסקי. כל עם ישראל אוכל את הקוגלים שלו. חיתן כבר 5 ובלי חוב של שקל אחד. 10 נכדים שעושים לו רק נחת, קובע עיתים לתורה. מקדימה אני רואה את ליברמן. ראש כולל, תלמיד חכם ענק, בנים בישיבות הכי טובות, אשתו מורה בסמינר טוב, נחת. מאחוריי בשורה 3 בני אברמוביץ', ממררים בבכי בשביל לזכות לעוד סיום מסכת. הלוואי עליי הדרגות שלהם ביראת שמיים. ואני מה? מוצא את עצמי מתפלל על שטויות, שהתייחסו אליי יפה, שאנשים יחייכו אליי. זהו, אלו השאיפות שלי. ומה עם העבירות? אסור להזכיר, נכון, אבל זה כבד, כבד מנסו. האם אני אחטוף גיהנם על עבירות שבכיתי עליהם בראש השנה? ראש השנה, יום המלאכת הקדוש ברוך הוא בעולם. אתה מלך, זה ברור, אבל מה אני? נתין? עבד? רוצה להיות שר, מינימום חייל. אבל למה שתקבל אותי? בליל שישי ישבתי בין החבר'ה בקבר דן בן יעקב. היה חושך, ישבנו צפופים על ספה שבורה והקשבנו לרב. הוא אמר את זה כך, ישנו שביל, בשני צדדיו ערוגות פרחים. חטאנו, דרכנו על הפרחים. עכשיו, קודם כל, עלינו לחזור אל השביל. וזה ראש השנה, לחזור אל השביל. מה יהיה על הפרחים שכבר השחטנו? על זה נדבר ביום כיפור. אבל כעת, קודם כל, לחזור אל השביל. לשבת עם עצמי ולהחליט שאני חוזר לשביל. בום טרח, עבר יום, חלף גם לילה, דחיתי למחר. והנה ליל ראש השנה הגיע ועדיין לא הספקתי. אז הנה אני אומר לך את זה, אבא, במילים הכי ברורות, ושלא יהיו שום טעויות. אבא, אני חוזר לשביל. הנה החזן מתחיל קדיש, אז ניפגש מחר בשחרית. ותודה על השביל שעודנו פרוס לנגד עיניי. תודה, אבא.